אליהו ליבמן, ראש מועצת קריית ארבע, שלום לך. שלום לך ולצופים בבית ולעם ישראל שנלחם כרגע במלחמה קיומית ומשמעותית שלא הייתה במאה השנים האחרונות. בנך נעדר מהמסיבה, עוד מהמסיבה ברעים. מתי הייתה הפעם האחרונה ששמעת ממנו? אליקים ליבמן, הבן שלי, יחד עם עוד שני חבריו נהדרים, גם איתן מור וגם רום ברסלבסקי, הם שלושה מאבטחים בצוות אבטחה של המסיבה. איך שהתחילה ירי רקטות, כל האנשים רצו לרכבים, ברכבים חיכו להם מחבלים ורססו והיו המון פצועים. הם לא ברחו, הם רצו וחילצו נפגעים מהכביש 232 למרכז המסיבה במשך כל הבוקר. בהמשך לקראת הצהריים שם בעצם תוך כדי חילוץ בתשע בבוקר אחרי בערך שעתיים של חילוצים הוא מתקשר אליי בלחש ואומר לי משהו לא ברור עם מחבלים, אני מבקש ממנו שישלח לי מיקום. הוא מתאר לי רק בתשע בבוקר הוא יוצר איתך כן, קשר ראשוני. שעתיים שלמות לפי הדיווח שלו הוא אומר שיש מלא מחבלים, יש מלא פצועי ירי, יש מלא טנדרים, מקיפים אותם מכל הכיוונים, והוא לא מבין למה שעתיים מזיקים כוחות ואף אחד לא מגיע. כסגן אלוף במילואים וכקבת חברון לשעבר, אז אני מכיר כל מיני בעלי תפקידים, ישר הזעקתי הרבה מאוד כוחות מבחינתי, שכולם אמרו לי, הכוחות בדרך וזה מטופל. נראה לי גם הם לא הבינו בשלבים האלו עד כמה המצב של קרוב ל-2,000 מחבלים וששוחטים חיילים ואזרחים בתוך היישובים, והמסיבה זה אומנם אירוע מאוד מאוד משמעותי. העדכון האחרון, אני הגעתי אחרי כמה שעות לקראת ערב, כי הייתי צריך לנסוע מהצפון, איפה שהיינו בשמחת תורה, לקריית ארבע, כי גם שם היה עדכונים והתראות שהולך להיות עלייה של מחבלים. ואחרי שראינו שבקריית ארבע הכל בסדר, נסעתי למקום, הגעתי לנון צדיק האחרון שהוא שלח לי איכון, שם ראיתי מעל 100 גופות, כולל גם גופות צרופות לצערנו. במיקום של התשע בבוקר לא היה שום דבר, בהמשך הגענו למאבטח ששרד מתוך ארבעה מאבטחים שהיו, הוא תיאר לנו שהם הולכו להביא שתי בחורות שהיו פצועות אנוש, ואז יש נתק בשתיים בצהריים שהם הולכים למקום מסוים 400 מטר מאזור המסיבה לכיוון הגבול, ושם בעצם הוא שומע יריות, ומאז שתיים בצהריים הייתי שם מספר פעמים כוחות צבאיים בסריקות, ולצערנו אין קשר ואין מידע לגבי שלושת הנעדרים שהם היו ביחד, שלושה מאבטחים, רום ברסלבסקי, תנמור ואליקים ליבמן, וכמובן כל מי שהיה במסיבה או בכוחות החילוץ וזיהה וראה, אז יש ברשתות הרבה מידע עליהם, ואנחנו כמשפחות נשמח לקבל כל מידע אפשרי. אז אנחנו באמת ביום התשיעי ללחימה, מישהו מנציגי הממשלה יצר איתך קשר, למסור פרטים נוספים, קצת על תמונת המצב שהייתה שם, או שזה לא קרה? אנחנו עדיין לא בשלב הזה, כן יצרו קשר טלפוני, ומהמטה של גל הירש, כן אמרו שרוצים לבוא ולעדכן, כן נדרשתי היום, בגלל שהיו גופות במצב לא פשוט, אז היום נדרשנו, למרות שנתנו DNA, אני חוזר עכשיו מ-433 להביא DNA נוסף וצילומים של רנטגן ושיניים. יש עדיין כרגע, נכון לעכשיו, אני אומר נתון לא רשמי, רק הערכה שאני מכיר, 320 חללים שלא זוהו ואמורים להיות מזוהים היום ומחר, ואז זה יוריד בעצם את הכמות הנעדרים, מה שישאר זה החטופים הוודאי, ועוד כמות מצומצמת של נעדרים שהם לא זוהו כחללים ולא יודעים עליהם כחטופים, ועדיין לא ברור אם הם בעזה או עדיין אי שם בשטח, לא שרדו, אבל עדיין אפשר להביא אותם לקבר ישראל. אני שומעת אותך, ואתה מדבר בקור רוח, שבאמת מצליח לעורר השראה. אם יורשה לשאול מה עובר בבטן? אז אני כרגע מרגיש שאני מתחלק לארבע. יש ברמה הלאומית, בסוף נכון, יש לי פה את הבן הפרטי שאנחנו אוהבים, קוראים לו אליקים שלמה, הוא קרוי גם על שם אח שלי, שניאור שלמה ליבמן, שנרצח לפני 25 שנים ביחד עם הראל עוז בינון בשומרון, והיה לוחם, היה חובש בצבא, בגולני, אחרי זה בחטמ"ר עציון, עד סוף השחרור, עבד לפרנסתו, החיים עוד לפניו, בן יקר ואהוב, אז יש לנו מערכה לאומית, אנחנו חייבים לנצח בה, אנחנו חייבים לכתוש את אויבינו, אנחנו חייבים לא להפסיק עד שלא נכריע את אויבינו, לא רק בעזה,
לא רק בעזרת השם שנחזור לגוש קטיף, גם בצפון צריך להשיב מלחמה שערה, לא סתם הקם להורגך השכם להורגו, זה משהו שנשאר אצלנו כפסוק. אנחנו לא עם רחום וחנון, אנחנו צריכים להיות עם רחום וחנון על הבנים שלנו, ונחושים להכריע את אויבינו גם בצפון, גם ביהודה ושומרון, וגם מול עורף ישראל. כל מה שהיה בשומר החומות זה פרומיל. אנחנו צריכים להתייחס לאויבים שלנו לפי היכולות שלהם, לא לחכות. הפחד שהיה לכל ראשי הממשלות מששת הימים לצאת למלחמה מקדימה, צריך לשנות כיוון, בטח אחרי המכה הקשה, ולא להפסיק, כי כל האויבים שלנו מסביב מסתכלים, ואנחנו כבר 9 ימים ולא קטשנו אותם. אנחנו, יש לנו פצצות אטום, לא לפחד. יש לנו מחבלים עם דם על הידיים בבתי סוהר, צריך לחסל שם את המחבלים, לקחת את לוחמי השב"ס, להוציא אותם למלחמה. בבתי הכלא לא לתת בית מלון, מי שרלוונטי הוא צריך להיות מחוסל עם דם על הידיים, מי שלא לזרוק אותו מהארץ, לתת את המקומות של בתי כלא למשפחות שצריכות כרגע, לקחת את לוחמי השב"ס למלחמה, וצריך פה להכריע את אויבינו כדי שנהיה בעזרת השם עם חופשי בארצנו. הבן שלי אליקים שלמה, בסטטוס שלו בוואטסאפ הוא כותב: כל המרחם על אכזרים סופו להתאכזר לרחמנים. זה בדיוק מה שקרה בעשרות שנים האחרונות, ריחמנו על התינוקות האלה שהיום רצחו ושחטו ואנסו וערפו ראשים של הילדים שלנו, של הנשים, זקנים וטף ושל החיילים. אי אפשר לעבור לסדר היום. כן. וכל רגע שעובר זה מעורר ביטחון ונותן השראה לחכות כל הערבים מסביבנו, וככל שנקדים לחסל את איראן ולחסל את עזה ולהחזיר את גוש קטיף לאוויר מסר, ובחיזבאללה בצפון ובאיוש, לא לחכות שיקרה משהו, יש שם יכולות. וגם מול ערביי ישראל, כל מי שאומר שהוא רוצה בהשמדת ישראל דינו למות, הוא לא צריך לעשות שום דבר. ברגע שהוא אומר את זה, אנחנו לא צריכים לחכות שיהיה משהו נוסף שקרה. קיבלנו אסון נורא, אבל עדיין בכוחנו ובעזרת השם להתחזק באמונה. רבי נחמן אומר, והעיקר לא להתפחד כלל, הוא אומר לא לפחד כלל, לא להפחית עצמנו. קיבלנו מכה, אבל אנחנו צריכים להיות חזקים ולהיות מאמינים שבעזרת השם ננצח, ולא לתת לאויבים שלנו בסרטונים ובכל ההסתה שהם עושים שאנחנו נפחד. בעזרת השם ננצח. באנו לחזק, יצאנו מחוזקים. אליהו ליבמן, תודה רבה לך שהגעת לאולפן. Thank you.